רבותיי, זה מפריע. פרופסור סימוצין, ממלא מקום דקן הפקולטה להנדסה. פרופסור חגית מסר ירון, סגן נשיא ודקן למחקר ופיתוח. פרופסור סימוצין, ממלא מקום דקן הפקולטה להנדסה. פרופסור חגית מסר ירון, סגן נשיא ודקן למחקר ופיתוח. מתבקשים לשבת במקומותיהם. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את מקבלי התארים להיכנס לרחבה ולשבת במקומותיהם. 28. שריפת כנסיות, הריגת אנשים ופיצוץ שגרירויות. זה לא יצלח, היא אומרת. המוסלמים צריכים לשאול את עצמם מה הם יכולים לתרום לאנושות לפני שהם מצפים שהאנושות תכבד אותם. במולדתה סוריה היא הוכרזה כמובן מיד כחופרת, וכמצופה הוצפה במבול של איומים על חייה. עם זאת, אל אתר הבית של הנקד זרמו הודעות תמיכה רבות. כאן המחלקה להנדסה ביו-רפואית, דוקטור סוויאטוסלב יוריש, בית הספר למכניקה. דוקטור אלכסנדרה מרסון, בית הספר להנדסת חשמל. דוקטור סנליה סולודקי, בית הספר להנדסת חשמל. דוקטור דורון עזרי, בית הספר להנדסת חשמל. דוקטור דוד קופרמן, בית הספר להנדסת חשמל. דוקטור מריה שוובלמן, ספר לפילוסופיה בציון מעולה. דוקטור ליאת שטייר ליבני, בית הספר למדעי היהדות בציון מעולה. דוקטור ציאה אביאלי תביאן, בית הספר למדעי היהדות. דוקטור אסתי אדיבי שושן, בית הספר למדעי היהדות. דוקטור